what I want to ask you, though, what happened that you all of a sudden wanted to make a movie of Itboldut? It's exactly two opposites. Itboldut is to be alone, speak with Hashem, and you want to make that a movie to show the whole world what's Itboldut. What happened in you? What? I know that in the Tanakh, in the Bible, we had great, all of our mystics, prophets, and holy people used to go for years and years by themselves in the mountains, right, in the forests, in the deserts, alone by themselves. Moshe Rabbeinu lived in the desert for 40 years. It was a very accepted practice amongst the Jewish holy men to be alone with God and to develop themselves in this oneness with God. And I wasn't ready to make this movie until I was convinced myself that the Hitbodudut that Rabbi Nachman is speaking about is the ultimate form, not only of meditation, but of a connection and an attachment and oneness with God. מקורבי ותלמידי היקר, קורא אני ומבקש ממך, עצור נא לרגעים ספורים והקשב היטב לדבריי. מדבר אני לטובתך הנצחית. כבר שמעת זאת רבות וגם הבנת שעיקר עצתי הוא רק התבודדות. זאת פעלתי אצל הקדוש ברוך הוא, שהאדם הזה שיקיים זאת בפשיטות גמור לעמוד כל יום שעה לפני השם יתברך בתפילה. אף כשאין לו בעת הזאת שום התעוררות, אף אם לא יוכל לדבר שום דבר, ורק זאת שהכרח את עצמו לחשוף לדבר לפניו יתברך. גם זאת מודיע אני לך, שבתיקון קל זה, שיכולים בשעה זו לזכות לכל טוב, לא ישקוט הבעל דבר, ויניח עצמו לסתור זאת בכל האופנים שבידיו, העיקר לעקור ממך נוהג זה. אחי כלבבי, רחם על עצמך. פתח את עיניך, הבן כמה אומלל רוצה היצר לעשות אותך, ושלא תוכל לקבל את תיקוני הגדולים, המגיעים עד אין סוף על ידי שעה קטנה אחת ביום. אשלח את כל ענייני הממון, כל עיסוקיך, כל מחשבותיך, ורוץ והצל את עצמך. ברשות רבך, נחל נובע מקור חוכמה. Comes along this Rabbi Nachman, I think he was born in the year 1770, and Rabbi Nachman himself mortified his body, like a lot of the great saints and holy people. He fasted from week to week. He put his body into the ice, into the snow. He did every type of thing to break his physical desires so that his spiritual would elevate. And then he comes along and says that the way that he acquired the biggest form of attachment and oneness to God, he used to take his horse, go into the deep depth of the forest in the Ukraine, and sit in the most simple language and speak to God. Even the simplest thing in the world can speak to God as our best friend in the whole world, without guilt, without worried about being punished, about anything. Just talking to him about what we're passing in our life. And Rabbi Nachman wanted to say something. Rabbi Nachman says that if a person would believe 1,000,000% that God is listening, no doubt, every single day he would come and do it, and every day he would speak to God, and he would feel good, and he really feels good. The idea in this movie is that you don't need a college diploma, you don't need to be a professor, you don't need to be a rabbi, it doesn't matter if you're a man, it's actually better if you're a woman, because Rabbi Nachman says that the women they speak with their hearts. Speak with their hearts more. But the main thing Rabbi Nachman is saying, be alone for that little bit of time, and in that time, ask God to help you to open up your heart, to speak to him, to connect to him. לא מהפה. ואתם הולכים כל אחד לבד או הולכים שתיים-שתיים? לבד. אתה לא מפחד? אני עם הקדוש ברוך הוא. It's a way, it's a trip.
and then nobody's going to stop us. The trip goes through hills, stones, deep valleys, deep rivers, strong currents. It's a very hard trip. If we have an hour's bedus every day, we don't stop, we'll make it. דבר לשם, מה זה בדוס? דבר לשם הכל. מה שאני מדבר, אתה דבר לשם. תהיה פתוח לשם כמו שאתה אומר לך לשחק. אתה מבין, אומר, לא? ומה, לעשות כל יום? פתוח. כן? הם זוכים. כל יום שעה אחת. ועל ידי זה יתוקן האדם, לא רק נשמתו, אלא כל הנשמות שעומדות על הנשמה שלו מאדם ראשון למשיח. תראה מה, הכוח של ההתבודדות. תראה לך שכל ברסלב, כל ברסלב, כל הספרים של ברסלב, וכל הכתות שיש בברסלב, כולם צמחו מבן אדם אחד שהלך בשדות ודיבר עם הבוס, דיבר עם הבעל הבית. אילו יהודי היה יודע מה זה התבודדות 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 שנים אתה מתבודד? האמת שהתחלתי להתבודד כבר לפני המון שנים מתוך עצמי, עוד לפני שהכרתי את ברסלב וכו'. בערך 31 שנים. זה לא רק שזה לא משעמם, זה כל פעם מעניין יותר. אני רק נכנס לשדה, אתה יודע, בין העצים, בין הזה, נסתכל רגע על השמיים. לא צריך שום דבר. תפילה, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם. ברגע שהבן אדם מתחבר באמת לבורא העולם, מבלי אנשים מסביבו, אז מתגלה הלבד הפנימי האמיתי שלו. מבחינה מסוימת זה לתת לבן אדם את עצמו. כך זירה שבה אתה מחליט מה יהיה העניין. בעצם ההתבודדות היא נותנת לך את האפשרות לצאת מהחלום לעולם אמיתי, שאתה תברא את המציאות שלך עם הדיבור. התבודדות זה לא דבר שאם יש לי דיבור עם המדבר ואם לא, לא. אני צריך לייצר את זה, אני צריך לחפש את זה. זה עבודה של חיפוש. זאת אומרת, כל יום כשאנחנו הולכים לשדה להתבודד, אנחנו לא הולכים למישהו, אנחנו הולכים אלינו. זה מה שייתן לי את הכלי, איך לתפקד בתורה, בתפילה, בחיי המשפחה, במסע ומתן, בעסקים, על העתיד. כל מה שאתה רוצה בעולם זה כולל בהתבודדות. בסך הכל זה לא צריך בשביל זה להיות עשיר, זה לא עולה כסף. לא צריך בשביל זה, אני יודע, להיות איזה גיבור במשוררים גדולים, או מיליונר, או... גאון גם לא צריך להיות. כל אחד יכול פשוט לקחת את עצמו לאיזה מקום, עדיף שזה בטבע. ולדבר איתו. אבא, השתבח שמך תגלה את האור שלך לכל העם. כל עם ישראל ידעו, יכירו וידעו. כל יושבי תבל, כי לך תכרה כל ביר, תשווה כל השם. לפניך, השתבח שמך, זה האור של ההתבודדות, זה האור של גאולה. דע לך שכל רואה ורואה יש לו ניגון מיוחד משלו דע לך שכל עשב ועשב יש לו שירה מיוחדת משלו ומשירת העשבים נעשה ניגון של רועה. אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק, יעקב, משה רבנו, דוד מלך ישראל, היו רועי צאן. נו, אז רבנו אומר, למה היו רועי צאן? כדי להיות בטבע. להיות בטבע, כדי שיוכלו להתבודד עם השם, ולהיכנס לתוך הנקודה הפנימית של קרבת השם האמיתית, שזה בין האילנות בטבע, זה באמת... המקום הכי מתאים להתחיל להתקרב באמת לשם. ומשירת הסבים מתמלא הלב ומשתוקף.
וכשהלב מן השירה מתמלא ומשתוקק אל ארץ ישראל. אור גדול הזין נמשך והולך מקדושתה של הארץ עליו ומשירת הסביב. כשאתה נמצא לבד, בהתבודדות, בשדה, ורק אתה בקדוש ברוך הוא, שמוקף כל כולך בכל הטבע המופלא הזה, הדיבורים שלך, אין לך על מי לעשות רושם. אין לך, אף אחד לא רואה, רק אתה והקדוש ברוך הוא. בשדה, אתה יכול לתת הצרכה הכי גדולה, אף אחד לא שם בשביל לתת לך, לשפוט אותך, או להגיד לך כמה אתה מגוחך, כמה זה מוזר. אתה באמת, באמת מסוגל לדבר לקדוש ברוך הוא באמת. זה מעמד כזה, שאדם הולך החוצה בשדה או ביער ונעמד באיזה מקום, אז זה כביכול דבר מוזר. אדם פתאום רואה את עצמו, מה אני עושה פה? אני עומד פה. לפני מי אני עומד? זה מעמד הר סיני קטן. זה לא דבר רגיל, אני לא בדיזנגוף עכשיו. אני הלכתי מחוץ ליישוב באיזה מקום, בין היציעים, לילה, חושך. כולם ישנים, אני ער. מה אני עושה פה? וקודם כל נזכר מה התכלית. כשאדם מתחיל את מה שהוא, מתחיל להתנהג, מתוך הנשמה שלו, הוא מתפלל מתוך הנשמה שלו, כל מה שהוא עושה זה נובע מתוך הפנימיות האמיתית שלו, אז הוא חי חיים אחרים לגמרי, הוא מרגיש אחרת לגמרי. הולך בגאיות, ביערות ובהרים, מבקש קרבת אלוקים, להידבק במלך מלכי לחזות באורות הנעים. בלב מתגעגע, נפשי נחה בוכה, כי אין עוד מלבדך. You have no words. What's screaming? When a person is in pain, when a person is very, very, very much in pain, what does he do? He's just, he's just screaming. He's in very, very big pain. He doesn't know what to do. He doesn't even have any more words to explain his pain. You know, how do you scream? What does it mean? Screaming a word, just you can't speak. Just from your whole heart, you just want to get to Hashem. You don't even know what you want from so much you have a will to get to Hashem, and that's what the whole world is suffering from. What if you have a place and you can't scream? You're gonna. Rabbi Nachman said that it's possible to scream even without any noise, like even with your own people. So how Rabbi Nachman explains in Sichot Aran that you can just close your eyes, like we said, you're closing your eyes. And with all your lungs and your whole heart, you're screaming. You hear anything? I didn't hear anything, but I screamed with my whole heart. כזה משהו עמוק שאתה לא יכול לתאר לך, רק פשוט תעשה את זה תקופה ואתה מרגיש כמו אידיוט. מה אני צועק כמו איזה מטורף? כן אחי, הפכנו להיות טיפוסים אינטלקטואליים, סגרו אותנו במסגרת האינטלקטואלית והאינטליגנטית והנימוסית, חנקו לנו את הנפש. הנפש חנוכה בדור הזה. Oh!
הצעקה מביאה אותך לשחרר כל כך הרבה מטענים פנימיים שרובצים בתוך הנפש, בתוך הגוף, כל המטענים של השנים, בלחץ בעבודה, הנה בלחץ מהתפילה, לכולל, רץ, הלוך, בשוף, המשפחה, העניינים. כל הלחצים האלה מצטברים בתוך הגוף, בתוך הנפש, וזה מעיק עליה. אבל כשבן אדם בא להתבודדות ומשחרר את כל המטען הזה, אז הוא משתחרר. גם על הצרות שיש לו. ככה הוא בעצם מודה שהכל בא מהשם. הוא מודה ומודה, כן? שעל כל הצרות, כל הבלגנים, כל הזה, שזה הכל באמת הכי טוב שבעולם. כל מה שאדם עובר בזה העולם, צריך להאמין, ירידות, נפילות, תיקונים, עניינים, צריך לסמוך על השם שעושה איתנו הכי טוב שבעולם. תודה רבה שהיום אני שומר שבת, זה תפילה. תודה רבה שהיום זכיתי לשמור שבת. תודה רבה, הקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא זיכית אותי להיות יהודי. אני לא רוצה לספר לך, ריבונו של עולם, שלא הנחתי תפילין, שלא התעטפתי בציצית. אני רוצה להודות לך על מה שקרוב בסמוך אליי, שזכיתי כן היום להתעטף בציצית, שזכיתי כן היום להניח תפילין, שכן אני יכול להיות בשמחה מהיהדות, מהחסידות, מהדברים הקטנים. ריבונו של עולם, ברוך השם, שיש לי זקן, שיש לי ציצית. תודה להשם על דברים הכי פשוטים, הכי פעוטים. כי באמת, שום דבר לא פעוט. Anyway, I'm here in Yerushalayim with Rabbi Reis Binyamin. I know him for many, many years. People that live in America, New York, business, pressure, stress. Any advice how to break out of the... You have to escape from it every day. You have to change your schedule. Don't let yourself get into a rut. You have to do things differently. And you have to escape to Hashem a certain time during the day, as much as you can. Escape from this world. Baal Shem Tov said it's a good world for the one who runs away from it. The one who gets the chases after it, he gets ripped off. That's so much to speak about. Baruch Hashem, something. When you have his bodies, you come to the Amos. Stop fooling yourself. Rabbi said, this you should mekabali from me. The world fools you. This you should be mekabali from me. Don't fool yourself. And how do you get the answer? A lot of times Hashem sends you the answer through people, sometimes through a Muslim. You hear people speaking, and it's a message from above. You have to be very careful, and Hashem definitely helps. You can't lose. Even if you have to ask a person for a favor, best to come to Hashem first. Go to the boss first. He's running everything. He'll tell them to help you. If there's one thing you have to say about Rav Lev Yitzchak, what could you say? Chatzot and Nisbodes, two things. Chatzot and Nisbodes. Yeah. And what did he say about his Nisbodes? He said, the Rebbe said that from me until Mashiach won't be anything new. The only difference is that when I tell them they don't want to listen, Mashiach will tell them. Yedach Kvusher. Which two things? It says Chatzot and Nisbodes. The whole world will get up for Chatzot and have Nisbodes. Der Rabbi hat nicht machbar gewesen auf ihn, es sind keine schweren Sachen. Und es geht nicht, es geht geschädigt, es kann nicht machen, sich nicht. Der Rieke hat dem Reben gesagt, du sollst ein Sof, dem Reben gesagt, ich tue zwei Sachen. Dann an dieser Regime ist gestoßen bei Leibe, in der Häuser hat noch jemand das Buch des Herz. Und wir dran haben in dem Reben des Eizes, man kann lernen in dem Reben des Wurren, und gehen mit der Hände, rupieten dem Sof, mit dem Mische besaßt, ein Tug, nicht mal fehlen kann, ein Tug. Das war doch schon vor mir, was bei der Lüste wissen denn vor mir. Du fängst nach und du noch schmeckst und der wird noch her und der heißt schön da, schön nicht. Noch ganzes Gar bis noch zum Reben los und noch rausgraben, dann zahlen wir zwei schön gedeiht, ganz so ein Brief schön gedeiht mit dem. Aber da im Chai hat zwei Wörter mit. Auf jeden Fall darf man wegen Zeit. Du sollst da, das Kind, der Riff, du sollst da, Mama, ich kann nicht mehr. Also, ich muss auf jeden Fall noch einmal kein Zeug, und da kann man sehr, in der Zweiten. Mach's nicht mehr selber, man kann nicht mehr selber.
person is looking to really come close to God, to really draw his soul to the roots of its to the roots of his existence, as he has to find a place where nobody goes, in a time when nobody, when the world is quiet from all of its vanity, is running after money, running after passions, running after all kinds of crazy things that have nothing to do with God. So when is that? It's in the middle of the night when everybody's quiet. People are sleeping, to go out at night. יש זמן שכזה חסד יש ללב של האדם שהוא יכול להיפתח ו... שקט, כל העולם, איך אומר רבי נחמן? אמר, העולם ישנים עכשיו, אז המחשבות שלהם לא מפריעות עכשיו, הן לא מבלבלות אותך. טוב בספרי רבי נחמן מברסלב על ההתבודדות, אנחנו רואים שהקו, איך נגדיר את זה, הבריח התיכון של ההתבודדות, רבי נחמן קורא לזה יישוב הדעת. עכשיו, מה זה יישוב הדעת? כותב רבינו בתורה י' חלק ב' בליקוטי מוהר"ן, שאדם צריך ליישב את דעתו, מהו התכלית של כל התאוות של העולם הזה. תבוא, תיישב את הדעת, תחשוב איפה אתה בעולם, תחשוב איפה הרצונות הטובים שלי, תחשוב מה עבר עליך. לאט לאט תתרכז, תתיישב, ואז תתחיל לדבר. אחרי החלק הראשוני הזה שנקרא יישוב הדעת, היה אומר הרב לוי יצחק, כי מתבוננים טוב בספרי רבי נחמן, אנחנו רואים שיש חלק נוסף, שזה נקרא משפט. קשה לי שאני עומד בתפילה ואני לא מגיש שום דבר. אבא רחם על האלוש. כמה ימים אני מנסה ללמוד את הגמרא הקדושה. עוד פעם כמה ימים הפסקתי. יש לי כל כך הרבה עניינים, כל כך הרבה מעברים, ריבונו של עולם, אני לא מגיש שום דבר עליי. כל החיים שלי התפללתי לפניך, תעזור לי, ריבונו של עולם. When you come for a judge, you know it, you know, your life or whatever is in the hands of the judge, right? How do you speak to that judge? You speak with your whole heart. You speak with kavana. Because you know, your whole life is in his hands, right? You have to know that everything is mishpat, everything is judged. Everything. Your mood. How's your mood today? Bad mood today, huh? It's a little cloudy. Cloudy out there, huh? Okay, it's all Hashem. Health-wise, panasa-wise, and feelings, shalom bayit, everything. An hour a day. I can't overdo it, because I have to believe Hashem will help me. I'm asking Hashem to pity me, to chlaluchay noisi, to look, to forgive me, bring me back in. And Hashem made the world just to show his mercy. Now here's the point. Since you're praying, since you're strong in prayer, since you broke the barrier of Midas Adin, which all people are under that barrier. You've broken it. It's like going out of the atmosphere. It's like leaving this atmosphere. You gotta break it. It's something just the world found out last year, how to do such a thing, getting out of the atmosphere. You broke that atmosphere. It's very funny. It's the same thing everybody knows, but it's different. You know, this minister Rachmem, I speak to Hashem, and I'm living in, it's like my Mashiach came.
I'm living in a belief. Yeah, anything happens to me. Well, yeah, clearly. Well, if Hashem understands it's supposed to be like this, then this is the best for me. ברגע שהבן אדם מתיישב מול בורא עולם, אומר, ריבונו של עולם, יש לי מריבה עם אשתי, יש לי מריבה עם הילדים, יש לי מריבה עם ההורים, יש לי מריבה עם האחים והאחיות, עם השכנים. מי צודק פה? תן לי לחשוב רגע, עכשיו אף אחד לא נמצא איתי. אני לא בתור בית משפט, אני לא מול עורכי דינים, אני לא הולך להרוויח, לא הולך להפסיד, אני רוצה להיות אמיתי. תן לי לדעת באמת מי צודק. האם התנהגתי על פי הקוד של התורה הקדושה, על פי הלכות? ולעשות משפט אמת, ולבקש מבורא עולם, ולהתחרט על זה, להתחרט על העבר, ולבקש מבורא עולם על העתיד. לבקש מבורא עולם, אני רוצה להשתנות, אני עושה גילוי דעת, כל העניין שרבי נתן אומר בהתבדדות, תעשה גילוי דעת שזה מה שאני רוצה להיות, היהודי הכשר הזה. ריבונו של עולם, אם התנהגתי בדרך פראית, זה לא אני. זה קרצי הזה, זה קליפה שנדבקה בי. אני לא מסכים איתה. אני מצידי הייתי רוצה לקיים את כל התורה, את כל התרי"ג מצוות. מצידי הייתי רוצה לבלות מחצות לילה, כל היום בהתבודדות, ובשירות ותשבחות. אבל ריבונו של עולם, אתה יודע את האמת, מה עבר עליי. המוח שלי נשבע לרסיסים, הלב קרוע, כולי מלא תאוות מכף רגל ועד ראש. לא באים לשבור את עצמנו פה. אני לא בא להתבודדות לעשות משפט כדי לשבור את עצמי, קדוש ברוך הוא לא רוצה לשבור אותי. אדרבה הוא מעוניין בי, כמו שאני, אז אני בא עם תקווה. תחשוב טוב, אל תחשוב על הדברים השליליים שבך. כשאדם מרגיל את עצמו, שכל היום הוא לא נותן למחשבות שלו לחשוב שלילי, רק חיובי. בהתבודדות, שם הוא מוציא את כל מה שהוא צריך להוציא. זה אחד הפרדוקסים שבעצם רבי נחמן מנהיג את האנשים שלו. מצד אחד שמחה, מצד שני, לב נשבר. אין לי שום עצה מה לעשות, אני יודע בדיוק מה לחשוב. אין לי שום עצה מה להחליט, אני יודע בדיוק כיצד להגיד. אין לי שום עצה איך להשתפר, אני יודע בדיוק כיצד להתקדם. שום עצה איך להתעדכן, ואני יודע בדיוק כיצד להיגאל. אז אני צועק אליך, עשה אותי כרצונך. לפעמים אדם אין לו עצה, הוא לא יודע מה לעשות, יש לו עצה חלוקה. לעשות ככה או ככה, ככה או ככה. התבודדות, כשאדם מתחבר באמת לנקודה הפנימית שלו, אז הוא יוצא מחלוקת העצה. כי חלוקת העצה זה תוצאה של מסך שמפריד בין האדם לנשמה, כי הנשמה יודעת הכל. בפנים אתה יודע הכל, אין לך חלוקת העצה. כל העניין של חלוקת העצה והבלבול שאדם לא יודע מה לעשות, זה נובע מהסתרה, שנסתר ממנו אור נשמתו. אז כשאדם מתבודד ומאלה מתגלה לו האור הפנימי, מתגלה לנשמה, אז כבר מאלה הקושיות נופלות. גם אם יש לי בלבול, אם יש לי פחדים, דאגות, השם אבא טוב, קח לי את הבלבולים, קח לי את ה... רגע אחד, אתה יכול למחוק את הכל, אצלך הכל אפשר, אני מחיסרון כיס, פונה לשם אבא טוב, תראה, חסר לי זה, תעזור לי, תראה, יש לי פה איזו בעיה, תיישב לי אותה, תסדר אותה, תרגיע אותי, כן? אז זה כיף לדעת שאתה יכול לפנות אל השם, ועל המקום יש לך חבר, שזה הקדוש ברוך הוא, איך רבנו מדבר, אל השם ידבר, כדבר איש אל רעהו, שהוא הבוס על כל הבריאה, על כל הפרטים, והוא באמת, הוא היחידי שיכול לעזור לך. אין פה מישהו באמת שיכול לעזור לך. הוא היחידי שיודע מה קורה איתך.
כן, הוא החום וחנון, אוהב וחומל, והוא אוהב אותנו, והוא משוגע לנו, ואנחנו חלק ממנו, כן, מנדן הפח מדילן הפח, חלק בלתי נפרד מהקדוש ברוך הוא. והוא רוצה רק בטובתנו אין סופית, את הכי טוב שלנו. ואת כל העוונות וכל הפשעים אתה יכול למחוק ברגע אחד, לא רק לי ולא רק לו, אלא לכל העולם כולו. אתך השם יתברך, הכל אפשר, הכל אפשר, ויכול להיות כרף עין, ויכול להיות כרף עין. אתך השם יתברך, הכל אפשר, הכל אפשר, ויכול להיות כרף עין, ויכול להיות כרפיים. שבודקים מה שרבינו הקדוש כותב כבר בתורה חפה בליקוטי מוהר"ן, התורה של ההתבודדות, שם פתאום רואים שורה שרבי נחמן הקדים את הכל ואמר, אני יודע בדיוק מה יעבור עליך. ואז הוא אומר, גם כשאדם רואה, כשהוא מגיע להתבודדות, פתאום הוא לא יודע מה לעשות. יושב רגל על רגל, מסתכל על העצים, מסתכל על המכוניות מרחוק, לא יודע, אין לי דיבורים. הכל נשכח ממני, הכל בלנק. סגור, סתום, המוח סתום, הלב סתום. דע לך, אומר רבי נחמן, זה בעצמו שאתה מתיישב מול בורא העולם, אתה רוצה לדבר, זה בעצמו יקר וחשוב מאוד. עצם הישיבה שאתה יושב מול בורא העולם, זה כבר חשוב. תחזק את עצמך שזה עשית דבר חשוב. גם לפעמים לא מרגיש כלום, אני שבור, רצוץ. ואין לי מילה לדבר, ואני מרגיש כזו כבדות, ממש כמו שק של בטטה, ככה אני מתבטא לפעמים, ואין לי חשק כלום, ורק להגיד ריבונו של עולם, ורק להגיד אבא, ואבא, ואבא, רחם עליי. יש סיפור מפורסם שרבי נתן אמר פעם, אמרו לו על מישהו שיודע להיבחן אלף דף גמרא בעל פה. אתה אמרו, אתה אלף דף גמרא בעל פה זה דבר גדול, אבל יש לי תלמיד, רבויזר, שיכול לצעוק אלף פעם רבוינו של עולם פעם אחר פעם. מה המשמעות שבזה? אם אדם מרגיש שאין לו דיבורים, אין לו, לא, שום דבר לא בא לו, שיגיד את אותה מילה 100 פעמים, 1,000 פעמים. בעקשנות, אלוקים, אני לא יעזוב, אני פה, אני רוצה שתפתח לי את הלב. יושב בשדה, לא יוצאת לי אפילו מילה. לא כל שכן דיבור של אמת, לא כל שכן תפילה. מחשבות של הבל מעל ראשי משוטטות. גלים גלים את הדעת הן תוקפות. ריבונו של עולם, איך מפה מצליחים להתרומם? ככה נהפכתי מחי לבחינת דומם. השם הצדיק תגמור בעדי, כל מה רציתי זה להיות יהודי. איי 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 איזה עצבות, מוחין בקטנות, מוחין בקטנות. איי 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 איזה עצבות, מוחין בקטנות, מוחין בקטנות. יושב בשדה מבולבל בוהה, אף נקודה טובה באופק לא רואה. הזמן מעיק עובר בזחילה, ואני עוד לא הצלחתי לשחרר אפילו מילה. על זה בעצמו יצעק ויתחנן, שיתרחק כל כך עד שאינו יכול אפילו לדבר. ומזה בעצמו יעשה שיחה ותפילה. דבר מנקודת האמת שלך, מאותו משבר, איך אתה מרגיש. ספר לאבא שבשמיים מה עובר עליך. מה עובר עליך עם האישה, עם הילדים. רבנו הקדוש אמר, כשיהודי בא להתבודד, הקדוש ברוך הוא משליך את כל העסקים שלו, הוא משליך את הכל. ואומר, כן, בני, מה אתה רוצה? תקשר את הלב שלך לנקודה השייכת ללבך בעת הזאת. אומר רבינו, הנקודה זה הדיבורים, זה המעיין, הלב שלך זה הנחל, הנחל שלך כרגע ריק.
המעיין מלא, הדיבורים מלאים. תדבר ממה? ממה שהלב שלך נמצא כרגע. לקשר את הלב לנקודה, לדיבורים, ולדבר איזה דיבורים? השייכים ללבך בעת הזאת. עלינו להצדיק, איפה הייתי בעולם ריבון השנה? איפה הייתי מונח שם בהרים של לוס אנג'לס, הוליווד? איפה בפריז, בלונדון, בהימאלה, איפה הייתי ריבון השנה? אז עכשיו שכבר קירבת אותי ריבון השנה, נתת לי משפחה, נתת לי ילדים ריבון השנה, שהשם של רבנו לא התחלל על ידי ריבון השנה. הבן אדם אפילו עבר מה שעבר, אז הוא בא, אז הוא כל כך יש לו כל מיני יסוסים, כי היצר נכנס לו במנגנון, ומבלבל לו את המחמורה, חתיכת פושע שכמוך מעט וזה, ואז הוא אומר, תראה, אני לא צדיק, איך אני יכול לדבר עם בורא עולם? שטויות ושקר גמור. לפעמים צריך להיזהר שהשעה לא תגרום לו לא להתבודד בכלל. כי הרבה פעמים, אדם בתחילת דרכו, אתה אומר לו שעה, הוא גם מרגיש שזה יותר מדי גדול, זה ריבוי אור בשבילו. אז הבן אדם הזה צריך להתחיל עם 5 דקות. ועוד 5 דקות, ועוד 5 דקות. רבנו אמר, אביסל זויך גוד, מעט גם טוב. אשרנו שזכינו להתקרב לרבנו. רבי נתן מברסלב אמר, כשהוא התקרב לרבי נחמן, בתחילת ההתקרבות שלו, אמר, שמעתי הרבה מאמרים, שמעתי הרבה תורות, עדיין לא הרגשתי את הקליק. זהו, עכשיו הוא תפס אותי. וביום רבי נתן, פעם אחת הלכתי ביחד עם רבי נחמן, מסביב לבית הכנסת ברסלב, שם בעיר ברסלב, ואז באמצע שהוא הלך איתי ודיבר איתי הרבה דיבורים, שם ידו על כתפי. מה רבי נחמן אמר לו באותו הזדמנות? אמר לו ביידיש, וייטר, איזה ירגות, אמירצח חוי ספר נאיבר נזי ואין נסר גוטר פריינט. וייטר זה והלאה, אחרי הכל, זה טוב מאוד אם אדם זוכה לספר את כל מה שיש לו על הלב לפני בורא העולם, כמו שמדברים לחבר הכי טוב. הקדוש ברוך הוא חבר טוב אמיתי, זה זמין, זה לא רק בסוף השמיים או בעולם הבא, זה פה עכשיו לידך, תקשר איתו. וזה מהפכה גדולה. ומי שמתנסה בזה, הוא יודע שזה הופך אותו לבן אדם אחר לגמרי. זה מאוד זמין, זה מאוד פשוט, זה מאוד קל, זה לא דורש כלום. לא ידע, לא צדיקות, לא כישרונות, לא שום כלום. רק כנות והתמסרות לתהליך. עכשיו, כשאדם יודע שהשם עומד מעליו, וניצב מעליו, ושומע כל תפילתו, אז הוא מכוון בתפילה, ושמח, מכוון בתפילה. אז זה, גם רבנו אומר את זה שמה, בתורה כופנוני. אני כאן מוסיף תודכם, עומד ניצב מעליכם, מייחל ומצפה לתפילתכם. אני כאן מוסיף תותכם, עומד ניצב מעליכם, מייחל ומצפה למוצא פיכם. אני כאן מוסיף תותכם, עומד ניצב מעליכם, מייחל ומצפה לצעקתכם. אני כאן מוסיף תותכם, עומד ניצב מעליכם, מייחל ומצפה לצעקתכם. אני השכל של כולם, but it seems to me, like you asked me before about Talmud Rabbi Nachman, is taking people, changing the whole structure of their, it's like he's taking all the chemicals of the person, all the particles, and reconstructing them, going through very difficult times at times, everything is sort of, he's pulling everything out, and then little by little he's starting to restructure them, he's starting to re-put them back into life. What is the potential of a person that follows Hitbodedut? Can he really attain to the level of Rabbi Nachman on his level? Rabbi Nachman came along and said, yes, you do have the potential. You have it. יש כאלה שחושבים, מי אני שאני אגיע לזה? זה בטח רק הם, הצדיקים האלה, הם הגיעו למקומות האלה. אבל אני, שגדלתי בקיבוץ או בעיר או לא משנה איפה, אני יכול להגיע גם לזה? זה לא נראה להם. אומר רבנו הקדוש, כל אחד יכול להגיע, ולא יכול להגיע, חייב להגיע לזה. שזה נברנו. ההגדרה של התבודדות זה שאתה מתנתק מהסביבה. במקום להיות מעורב, אתה לבד. שזה דבר אינטימי.
הברכה שורה במה שסמוי מן העין. אם זה סמוי, כמה שזה סמוי מן העין, יותר טוב. התפילה וההתבודדות שומרת על הבן אדם לקבל את האור הנכון. בלי תפילה, בלי התבודדות, אין כלום. הרבן אומר, עניין שלי, זה תפילה, לימוד ועוד פעם תפילה. אז בתפילה לא צריך למנת משכל של אוניברסיטה או להיות גאון בגמרא. בתפילה כולנו שווים, מה אני לא יודע לפקוט לשם? We need the art of התבודדות. It's not just a prayer to Hashem. It's the uncorking of the screw that keeps a person bottled up to the point where they just don't know what to do with themselves. People just have all these different ideas and feelings and thoughts. That התבודדות is the greatest psychiatrist that there is. כל יום שעה אחת תעמוד לפני השם, תספר, זה מה שעשיתי אתמול, זה מה שאני מביא, וזה מה שאני חושק לעשות מחר, דברים טובים, אני רוצה לעשות דברים טובים. מצטער שלא הצלחתי לעשות דברים טובים מספיק אתמול, אבל יש לי כמה דברים טובים שכן הבאתי, ואני שמח בהם, אני יכול לרקוד ולשמוח גם על זה. Anywhere, anytime, just open your mouth. Open your mouth and open your heart. רבנו מגלה שבהתבודדות אתה מגיע לא רק לדברים הגשמיים שלך ולדברים הרוחניים שלך, אלא אתה מגיע להכרה שיש לך אבא בשמיים, אבא אוהב, אבא נאמן. זו תרופה לכל אדם שרוצה להציל את החיים שלו, את חיי צאצאיו וכל גלגוליו. זה תלוי בך. אתה רוצה לעבוד את השם, חבל החיים שלך ושל... חבל החיים, כל דרך שלנו חיים. ושהשם נותן לנו לנשום אוויר בשביל כבודו אנחנו חיים. אז בואו נכבד אותו בדיבור, איך מכבדים אדם? בדיבור. אדם יכול לחיות בעולם הזה ולהיות בגן עדן ממש. הוא יכול לטייל בין האנשים, אבל הוא מחובר. הוא כל הזמן מחובר למעלה. לב זה ים של צבעים בלי סוף, והפה זה מכחול, ואתה כל הזמן מצייר ציורים חדשים, צורות חדשות. I don't think there's any better way to know a person than to communicate with them. And that's what this is about. It's about personal prayer. And you know, and I think Rabbi Nachman says it best, you talk to God just like you would a true friend, a dear friend. I mean, my wife and I, we communicate on a daily basis, and that's an intimate communication a lot of times. And that's what God created us for. And the only way you can do that is to open your mouth and talk to him. And what we found, I mean, this ain't rocket science, you know, it's not meditation, I mean, this is talking to God. כשאדם מתרגל לזה, זה מביא לו כל כך הרבה אמונה, זה משרה לו אווירה של בורא עולם יחד איתו כל הזמן, ולתקופה של טווח ארוך, זה משנה את החיים של הבן אדם. מהעולם שלי, זה החוויה הכי הכי עמוקה שאני מכיר. בהכרח, על ידי התבודדות, שיחה עם השם, נעשים שמחים. אדם זוכה להרגיש באמת מה זה פעם אחת, רגע אחד אפילו, רק להיות קרוב לשם יתברך ולהיות מחובר לנשמה, זה כזה עונג, זה כזה שמחה, זה כזה הרגשה של שלמות. אין איזה מחיר, אין איזה מחיר. זה שווה מיליונים, כל עון שבעולם, רגע אחד אפילו. זכני להתחיל היום יום חדש עם במה שעולם. בתורה, בתפילה, בברכות, במידות שלי. אני חייב לבקש ממך עוד ועוד ריבונו של עולם, ואני מזמין לפניך מחר כבר תור להתבודדות. אבא, תן לי את השעה הזאת, אבא שבשמיים. Thank you.
וגם כן, רבן הקודש אמר להתקרב אליי. נו? לא זוכר. זה קשה מאוד. זה יותר בחסות. She